Me'a ushmone asre. Shalom, ani Bet. Avraham uvno. Vatahar, vateled Zara le Avraham ben, lizgunav. Lizgunav? Zekunim, zekune Avraham, zekunav, lizgunav. Vatahar vateled Sara le Avraham ben, lizgunav. Vayikra Avraham et shem bno, asher yalleda lo Sara, Yitzhak. Vayigdal hanar. Vayihi ahar hadvarim ha'ele. V'ha'elohim diber el Avraham. Vayomer elav. Avraham. Vayomer, hineni. Vayomer, kahna et bincha, et yachidcha. Yachidcha? Hu ben yachid le aviv. Ein la ish od banim. Rak echad. Lo ben echad. Hu ben yachid. Ben yachid. Hu yachid. Hu yachid. Ein lahem mimenu ben ovat. Hu yachid. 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 Hi bat yachida. Ki ein le aviha. Banim uvanot, rak bat ahat. Bat yachida hi. Hi yachida. Ein lahem mimena ben ovat. Hi yachida. Hi yachida. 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 Eneni bat yachida. Ki achim v'achot li. Le avi ule imi hamisha vanim ushte vanot. Hamisha vanim ushte vanot. Eneni bat yachida. Yitzhak ben yachid asher yalda sara le Avraham. Vayomer kahna et bincha. Et yachidcha asher ahavta et Yitzhak. V'lech lecha el eretz hamoria. V'ha'alehu sham le'ola al ahad heharim asher omar elecha. Asher ani omar elecha. V'ha'alehu. Ha'al oto. Ha'alehu. Ha'al? Ma ha'po'al haze? Ale. Tzivui pa'al. Ha'al. Tzivui hif'il. Ala, ale. He'ala, ha'al. Ha'al et Yitzhak le'ola. He'ala le'ola? Ha'ish he'ala et hase le'ola. Ha'ish he'ala et hase le'ola. Hase ala ha'shamayma. Ha'esh achela et hase. Ve'he'ashan ala ha'shamayma. Ze ashan. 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 Ashan.
עולה. העשן עולה. העשן עולה השמיימה. העשן עולה השמיימה. זאת כמו השה עלה לאלוהים. אין פה שה על המזבח. אנה הלך? עלה השמיימה עם העשן. האיש העלה את השה לעולה. האיש העלה את השה לעולה. ראינו איש אשר העלה עולה בשיעור 103. וישובו המים מעל הארץ. ויצא נח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ, למשפחותיהם יצאו מן התיבה. ויבן נח מזבח ליהוה. ויקח מכל הבהמה הטהורה, ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. ויעל? ויקטול. ויעל, ויעל. ויקטול, גם פעל, גם הפעיל, ויעל. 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 מהפועל עלה או מהפועל העלה? העלה נוח? העלה נוח? לא, לא, לא עלה נוח. לא עלה. ויעל עולות במזבח. נח העלה עולות. העלה עולות. זה הפעיל מהפועל העלה. האיש העלה את השה לעולה. עלה, העלה, עולה. עין למד ה. נשובה אל דברי האלוהים לאברהם. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים דיבר אל אברהם, ויאמר אליו, אברהם, ויאמר, הנני, ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, והעלהו שם לעולה, על אחד ההרים אשר אומר אליך. ויקח אברהם את חמורו, ואת שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו. ויקח עצי עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי, ויישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. מרחוק. הנה המקום. מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה, עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו. ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק
el Avraham aviv, vayomer, avi, vayomer, hineni veni, vayomer, hine ha'esh, v'ha'etzim, v'aye ha'se le'ola. Vayomer Avraham, Elohim yir'eh lo ha'se le'ola beni. Vayelchu shnehem yachdav. Vayavo'u el hamakom asher amar lo ha'elohim. Vayiven sham Avraham et hamizbeach. Vayakod et Yitzhak beno. Vayasem oto al hamizbeach. Vayishlach Avraham et yado. Vayikach et hamachelet. Vayikra elav malach Yahweh min hashamayim. Vayomer Avraham, Avraham. Vayomer, hineni. Vayomer, al tishlach yadcha el hanar, v'al ta'as lo me'uma. Ki ata yadati, ki yire Elohim ata. Vayisa Avraham et einav, vayar v'hine ayil. Vayikach et ha'ayil, vaya'alehu le'ola, tahat bno. Vaya'alehu, vaya'al oto, ze hiph'il. He'ela oto, vaya'alehu. Vayikach et ha'ayil, vaya'alehu le'ola, tahat bno. Avraham he'ela et ha'ayil tahat bno. Lo tahat, lo, lo chazot, lo tahat bno, tahat Yitzhak ha'ayil, tahat bno. Vayikach et ha'ayil vaya'alehu le'ola tahat bno. Vayikra Avraham shem hamakom hahu, Yahweh yir'eh. Vayikra malach Yahweh el Avraham shenit min hashamayim. Vayomer, bi nishbati ne'um Yahweh. B'mi nishba Yahweh? B'Yahweh. Yahweh nishba b'shem Yahweh. Yahweh נשבע בו. ויומר, בי נשבעתי. ויקרא מלאך יהוה אל אברהם שנית מן השמיים, ויומר, בי נשבעתי נאום יהוה. אברכך וגם את זרעך אברך. וישוב אברהם אל נעריו, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע. וישב אברהם בבאר שבע. אברהם ובנו. ואברהם יושב פתח האוהל. וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים. וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל. וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אל נא תעבור מעל עבדך. אקח לכם מים ולחם. ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. וילך אברהם האוהלה אל שרה אשתו, ויאמר, עשי לחם. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר טוב, ויתן אל הנער. ויקח חלב, ובן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם.
והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. ויאמרו אליו, איה שרה אשתך? ויאמר, הנה ואוהל. ויאמר, אשוב אליך והנה בן לשרה אשתך. ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו, ואברהם ושרה זקנים באים בימים. ותצחק שרה בקרבה. ויאמר יהוה אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, האלד ואני זקנתי? אשוב אליך ולשרה בן. ותאמר שרה, לא צחקתי, כי יראה. ויאמר, לא, כי צחקת. ויקומו משם האנשים, וילכו, ויעש יהוה לשרה כאשר דיבר. ותהר, ותלד שרה לאברהם בן. ויקרא אברהם את שם בנו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. וימול אברהם את יצחק בנו, בן 8 ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. ואברהם בן 100 שנה. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ויגדל הילד. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים דיבר אל אברהם, ויאמר אליו, אברהם. ויאמר, הנני. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. ולך לך אל ארץ המוריה, והעלהו שם לעולה על אחד ההרים אשר אומר אליך. ויקח אברהם את חמורו, ואת שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו. ויקח עצי עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור. ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה, ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת. וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר, אבי. ויאמר, הנה נבני. ויאמר, הנה האש והעצים, ואיה השה לעולה. ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו השה לעולה, בני. וילכו שניהם יחדיו. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח. ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת, ויקרא אליו מלאך יהוה מן השמיים, ויאמר, אברהם, אברהם. ויאמר, הנני.
ויאמר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. כי עתה ידעתי כי ירא אלוהים עתה. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל, ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, יהוה יראה. ויקרא מלאך יהוה אל אברהם שנית מן השמיים, ויאמר, בי נשבעתי, נאום יהוה. אברכך, וגם את זרעך אברך. וישוב אברהם אל נעריו, ויקומו, וילכו יחדיו אל באר שבע. וישב אברהם בבאר שבע. הקץ. שלום.